נוקו, חסכן דלק. האוטו שלי זה סוזוקי סוויפט, בנסיעות מחוץ לעיר זה חוסך בסביבות 20% על החסכן דלק. יש לי אותו כבר איזה שנה וחצי. ואני חושבת שחסכתי כבר מאות ואולי אלפי שקלים. חסכן דלק, יש לי יונדאי אקסנט, משהו כמו 8-9 חודשים שמתי את החסכן דלק. אני נוסע הרבה בארץ, מהצפון ועד הדרום, ואני חייב לציין שאני חוסך משהו בין 200 ל-300 שקל בחודש. זה הסכום, עשיתי איזשהו חישוב, 200 ל-300 שקל בחודש, וזה משמעותי ביותר. חוסך בסביבות חשבתי משהו כמו 15% של צריכת הדלק הבינלאומית בג'יפ השתיין שלי. זה יוצא כמה מאות שקלים בחודש. משמעותי ביותר. התקנו אותו ב3 מכוניות. אמנם חלק מהמכוניות לא נוסעות הרבה מחוץ לעיר, אבל אלה שנוסעות מחוץ לעיר, אז יש ממש חיסכון משמעותי של 100-200 שקל לפחות בחודש. ואני חושבת שאני אמליץ הלאה לשאר המכרים שלי להשתמש בחסכן. כמה זמן יש לך בערך? הייתי 1.5 שנה. שנה וחצי? ובערך, אני חושבת, בין 4,000 ל-5,000 שקל, אם מחשבים את זה לאורך השנים, לאורך הזמן. לא חסכתם? לא שילמתם. נוקו, חסכן דלק.